רבותיי, תפילה זה הקשר שיש בין האדם לבין בוראו. אחד הקשרים, יש קשר גם כן שזה קשר של תורה ומצוות, אבל אחד הקשרים הגדולים שהאדם נהיה קשור עם אבא שלו, בדיבור, בשפה, זה התפילה שלנו. זה התפילה שלנו, והקדוש ברוך הוא מצפה לתפילה, והוא מחכה לתפילה. אז אם אדם מתפלל ולא מחכה שיהיה בעיה, אז לא תהיה בעיה. אבל אם אדם לא מתפלל, אני לא מדבר על תפילת 18, אתה באמת אתה מתפלל. אני מדבר על תפילה שלך, שאתה מדבר עם אבא שלך. כשאתה אומר לו, ריבונו של עולם, אני אגיד לך את האמת, אני שומע שיעורים, דוגמה, שומע שיעורים על אמונה, וואלה, אין לי את זה. שכן אומרים, מה אני אעשה? פלט, עזור לי, תן לי אמונה. תן לי אמונה. אני רוצה להאמין בחכמים, לא מאמין, אין לי אמונת חכמים. מה אתה מתבייש? ספר לו. ספר לו מה עובר עליך. ריבונו של עולם, מדברים איתי על ביטחון, אין לי! מה אני אעשה? תן לי ביטחון! או מדברים איתי על אהבת תורה, לא מסוגל ללמוד, תן לי! ותן בליבנו בינה, להבין, להשכיל, אבל מה לעשות שזה בתוך התפילה? תן בליבנו בינה, להבין, להשכיל, אהבה! מה אמרת? לא יודע, אמרתי איזה טקסט, אני אומר לעבודת האמת. מישהו מתייחס למה שהוא אומר? בעיה, יחידי סגולה. מי שמתבונן במילים ואומר אותם ומשמיע אותם לאוזניים, יש לו סיכוי. תדעו לכם, רבותיי, כתבו בספרים שאותיות מחכימות. להסתכל באותיות של התפילה, זה מאיר את הנשמה. אז מי שמתבונן בעל פה, פחות טוב. יש כאלה צדיקים, יכולים לסגור את העיניים, ובדיין בכוונה כאילו זה פתוח לפניהם ספר. אבל ברוב, עליהם נאמר, כותב הפה ליועץ, אמר עם הספר ישוב מחשבתו הרעה אשר חשב. איפה זה כתוב? במסגילת אסתר. אבל כביכול זה משהו פורמת. עם הספר, כשאתה תהיה בתוך הספר ישוב מחשבתו הרעה אשר חשב. לא לך מחשבות רעות בתפילה. תסתכל במילים. תתבונן כל מילה מה אתה אומר, ותבין מה אתה רוצה לבקש.